קודם כל צריך לדעת שכל סדרי התיקונים הם משתנים. זה לא שזה לא אמת, זה ודאי שזה אמת, אבל הם משתנים. אז זה שכתוב ברבנו ארי סדר מסוים של תיקונים, זה לא מה שזה הדרך היחידה. זה כתוב הרבה ספרים, זה האחידה מביא את היסוד הזה. זה דבר אחד. דבר שני, למשל ברוקח, שהיה אחד מגדולי הראשונים, כתוב סדרי תיקונים אחרים לגמרי מרבנו ארי. שהאחידה מקשה את הקושייה הזאת. איך זה יכול להיות? ודאי שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה מסביר שיש הרבה סדרי תיקונים, זה לא סדר אחד. זה דבר ראשון. ולכן לגבי התניות, זה ודאי שבדורות שלנו העניין של ההתבודדות, ההודעה, השמחה, ההתקשרות עם הצדיק, ודאי שזה הרבה יותר שייך לדורות שלנו מאשר תעניות. גם בהלכה למעשה, מי יכול להתבודד, להתענות, בפרט את המספר תעניות שלהם. זה דבר אחד. דבר שני, גם זה, אפילו לפי שיטת רבנו ארי, זה גם לא כל כך מדויק. מדוע? נכון שהתעניות מתקנות, אבל לתקן את הזוהמה הפנימית זה דווקא לא התעניות. רבנו ארי היה לו סדר אחר, שזה נקרא כוונות וייחודים. התעניות מתקנים את החיצוניות, והכוונות והייחודים מתקנים את הפנימיות. עכשיו, באמת מי שיכול לעשות כוונות וייחודים, אדרבה ואדרבה, גם עכשיו. אז זה נהפוך הוא. הבעל שם טוב, כן הוריד את ה... רצה לחזק ולהאיר ולגלות את הדרך הזאת. בעיקר, יש בזה כמה בחינות, אבל יש כזה מושג שנקרא ייחודים, שזה לאו דווקא בתוך התפילה. בעיקר זה בחינות שונות של שיביתי השם לנגדי תמיד, זה כל מיני בחינות של שמות קודש, שאדם מסתכל עליהם ומכוון מה שיש לכוון בזה. אז המקובלים מסבירים שהתעניות מתקנות את חיצוניות האבונות, והייחודים מתקנים את פנימיות האבונות. ובאמת, זה כן שייך לנו, אבל... מי שכבר הגיע לבחינה הזאת. לכן, רבנו יודע, לא כל אחד יכול ישר להתחיל בייחודים, זה לא דבר פשוט. זה כל אחד יכול לעשות את זה, דרך אגב. זה לא בשמיים. כי רבנו ארי כותב את, יש לו ייחודים לעבירות הכי חמורות של התורה. מזה מביאים ראייה, מי שנכשל באשת איש, משכב זכור, ועוד עוד ועוד דברים נוראים, הוא נותן לזה ייחודים. אתה רואה שהוא נותן גם לאנשים שנכשלו בעבירות חמורות מאוד, את הייחודים. אבל בכל אופן צריך איזשהו סדר פה, איך לגשת לזה. אבל ברגע שאדם הולך בדרך של רבנו, רבנו כבר הוליך כל אדם בדיוק בדרך הפרטית והמיוחדת שלו שיגיע לתיקון. לא, להשתדל לקיים את העצות של רבנו, על ידי שהוא מקיים את העצות של רבנו, שזה התבודדות, שיחות חברים, לימוד תורה, אם הוא יכול חצות, כל העצות של רבנו, מה שהוא מלמד אותנו, להגיד תודה, שמחה, מחיאת הכפיים, ההתחזקות ברצונות, כל כלליות העצות של רבנו, בהתקשרות עם הצדיק, אז משמיים הולכים את האדם בדרך התיקון שלו, בדרך הפרטית במיוחד של התיקון שלו. אז כל אחד עובר עליו, גם מה שעובר עליו, לפי הצורך. זה דיבור מפורש של רבנו. בן אומר, בחיי מוהר"ן. את זה הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, שיקח את אחד מהאנשיי לפני שיגיע לכל התיקון שלו. אנחנו מאוד מאוד סומכים בדעתנו על הצדיק. זה הנקודה. זה ממש אחד הגילויים שהבעל שם טוב הוריד לעולם. זה לא שזה לא היה קודם, גם בתקופת רבנו ארי זה היה. אבל הבעל שם טוב, מי הבעל שם טוב והלאה, זה ירד גילוי גדול מאוד של הבחינה הזאת לעולם. העיקר זה, אבל היותר חשוב זה, היום שאדם הולך בהתקשרות והתחברות עם הצדיק והעצות והדעת, אז אנחנו סומכים על רבנו שהוא יוליך אותנו בדרך הזאת. ורבנו עושה את זה. רבנו מוליך אותנו בדרך הזאת. ומה שהיה בדורות הקודמים, תשמע, דרכים אחרות ועצות אחרות, זה לא קושייה. זה היה שייך לדורות האלה. זה אחידה, הרבה צדיקים קודמים את זה, אבל לפחות אחידה כולה. תראה, סתם, יהודי לא מתאמת סתם. כל מה שיהודי עושה לטובה, זה ודאי מועיל. כן, לא, חס ושלום, כבר שכל לא יקפח. שכר של יהודי שמחפש את האמת ורוצה לך בדרך האמת. אבל לפי האמת, יש הבדל גדול מאוד אם אדם זוכר להתחבר ולהתקשר עם הצדיק. זה ודאי הרבה הרבה יותר גדול אם האדם זוכר להתחבר עם הצדיק. אין ספק בזה. ואני רוצה להגיד לך משהו, היום גם זה הולך ומתגלה הדבר הזה. יש לי ידיד שהוא תלמיד חכם מאוד חשוב, גם בקבלה. אמר לי, היום בכוללים של המקובלים בירושלים,
ממש, זה יותר ויותר הולך, והם אומרים במפורש, בלי רבי נחמן אנחנו לא יכולים. היה איזה יהודי, זה היה לפני שנה, קצת יותר משנה, הוא מתפלל בכוונות של הרשש, הרבה שנים, למד אצל הרב ציון ברכה, היה אחד מגדולי המקובלים בירושלים. יום אחד, אנחנו קצת מכירים, גרתי בשכונה, יום אחד יצא שקצת דיברנו, אז התחיל לשאול אותי קצת שאלות על החסידות, על ברסלב. אז מתוך השיחה אמרתי לו, שאחד דיברתי על העניין של ההתקשרות עם הצדיקים, להזכיר שמות של צדיקים. בסדר, הוא יהודי עם תמימות, הוא תמיד חכם גדול, אבל יש לו תמימות. אחרי כמה שבועות הוא בא ואומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. הוא אומר, באותו יום שהוא דיבר איתי, אומר, בבוקר, שחרית, יש לי סידור של החשש, כל הכוונות. זה, אני מתחיל להתפלל, הוא אומר, אני לא מרגיש כלום, חושך, הסתרה כזאת, אין חיות, אין לי כלום. מה, אני לא ידעתי ממש איך אני אתפלל, לא יכול לזוז עם התפילה. הוא אומר, פתאום נזכרתי במה שאמרת לי. אמרתי, טוב, בסדר, אין לי ברירה, אני אעשה את ההתקשרות עם הצדיקים. הוא אומר, התחלתי להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, התחלתי להזכיר צדיקים, צדיקים שהוא קשור איתם, רבנו ארי, רבי שמעון, רבנו ארי, עשה טובה גם אם רבנו עשה את זה, אבל בסדר, לא נורא, עשה את זה. הוא אומר, תשמע, כל השנים שאני התפלל, עם כל הכוונות הייחודים של הרשש, לא היה לי כזו שתפילה מעולם. הוא אומר, אני פתאום קיבלתי כזה אור, הוא אומר, איך שאמרתי את זה? הוא אומר, קיבלתי כזה אור, הייתי בכזה חושך, פתאום התרוממתי לשמיים. ככה הוא מספר לי על הדבר הזה. הכוונה, לעלות מן המנהל מן הלסכן, שחייבים להתחבר עם איזה דרך, עצות, דעת, כדי לדעת איך לעבוד על זה. השכל זה השכל, זה הצדיק, התורה של הצדיק. ובתוך התורה של הצדיק, יש את העצות איך לעלות, איך לתקן את המקום הזה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לקפוץ, בלי השכל, כי איך, אני לא יודע מה לעשות. השכל זה המורה דרך, אבל בתוך התורה של הצדיק, יש את העצה, את הדרך, את ההערה, איך זוכים לתקן מקום כזה שהוא יותר חזק מאיתנו. זאת אומרת, השכל זה התורה של הצדיק? כן. שהיא בכתר אפילו יותר? היא מלמדת אותנו, היא מורידה למעשה את הדרך, היא אומרת לך מה תעשה כדי לעלות ולתקן את התאוות, לדוגמה. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים שהתאוות יותר חזקות מהאדם. יש להם שורש מאוד גבוה, זה אור אלוקי, זה ירד. אז למשל, דוגמה, אחד הדברים, כתוב הרבה בחסידות אומרים את זה, על ידי ניגונים דקדושה, אדם זוכר לעלות את הנשמה שלו מהתאווה. כי גם ניגונים זה במעל השכל. לכן זה יכול לעמוד. עכשיו, כדי לשמוע את ההצעה הזאת, אתה צריך שכל. לא אתה אישית, צריך להתחבר עם איזה דעת נכונה, שתבוא ותגיד לנו, תשמע, על ידי שתנגן ניגונים דקדושה, ניגונים שאתה מרגיש אהבת השם, כמו בשבת, או עם חברים יושבים ביחד ונגנים, אז תדע לך, זה יעלה את הנשמה שלך מעל התאוות. כי גם הניגון הוא מעל השכל.